הודעה מעטה, שיעור פרשת השבוע, השיעור שניתן מוצא יום חמישי בלילה, יועבר יום חמישי בצהריים, ובלילה יש שיעור או שיעורים מהרב אריה אוריאל. שאלה, של הבנות, האם מותר לי לדבר בצורה שלילית על איכות הביגוד של חנות מסוימת? תשובה, לא. מכיוון שזה יזיק לחנות. אם יש סיבה תועלתית לומר זאת, מותר. כגון להזהיר קונה פוטנציאלי, אך עלייך לעמוד בשבע קריטריונים של תועלת לפני שאת אומרת דבר דבר מה, כדי שלא תיכשלו בלשון הרע. כלומר, לדבר רע על חנות ביגוד או דברים אחרים, זה מזיק לחנות, אז זה לשון הרע. אבל אם זה לתועלת, כדי שאנשים לא ילכו לחנות הזאת, אז זה לשון הרע לתועלת. כן. אין איסור לבגוד, למכור בגדים לא יכולים. הם לא עושים איסור, אתה צודק. אבל הגדר של לשון הרע הוא, כדמר הרמב״ם, מובא בהלכות לשון הרע כלל ה' פסקה ב', רמב״ם הלכות דעות ז', לשון הנקרא, דבר שגורם, אם יתוודה זה לאנשים, להזיק לו בגופו או בממונו, או להצר לו או להפחידו. זה יזיק לו בממונו, ולכן זה לשון הרע. כן? נכון. הוא אומר, איך ייתכן הרי זה תמיד לתועלת. תשובה, לא. אני רוצה לקנות בחנות הזאת, אני אוהב את החנות הזאת, אני גר ממול, אני אוהב אותה, אני שבע רצון מאיכות הביגוד, אני אוהב בבגדים פשוטים, אני לא אוהב בגדים יפים, וכן הלאה. אני אוהב. אני אוהבת בגדים פשוטים. בחורה צנועה. היא רוצה איכות יהודה. או, או. כן תרבנה צדיקות בישראל, כן? מה? לא? לא יצא נזק בממון. אתה אומר ממה נפשך? אם זה לא גורם נזק, אז מותר. אם זה לא גורם נזק, אם זה לא גורם נזק, מותר. מה? רגע, נחלק. אם זה לא גורם נזק בטוח, אז זה לא לשון הרע. אם זה גורם נזק, זה לשון הרע. בסדר? ברור. אבל אם זה גורם נזק, אבל זה לתועלת, מותר לשון הרע לתועלת. אבל יכול להיות שזה גורם נזק, וזה לא עומד בתנאים של תועלת. יש הרבה, יש שבעה תנאים, נכון?
מה? יכול להיות שזה דרכן יוציא שם רע למקום, ואז... נכון. הנה, הוא אומר בהמשך, פה הבינו רק את הרמב״ם. בהלכה ד' דעוד. דהו הדין, היא מספר על אומן, במקצוע. לפני אנשים שאיננו אומן כראוי, גם זה לשון הרע גמורה, הוא. ובזה בוודאי שייך כל הטעמים. ואם אינו מכוון בזה ובכל הנ"ל לגנותו, רק לתועלת, יבואר. נעים לתועלת. כלומר, הוא אומר שבא למקצוע הזה, הוא לא כל כך טוב. זה לשון הרע. אלא אם כן, זה לתועלת. אתם שואלים שאלה, איך יכול להיות בכלל מצב שזה לא לתועלת? תמיד לומר על בעל מקצוע שזה לא טוב, זה תמיד לתועלת. לא. יש אנשים, לא אכפת להם, לא אכפת להם היחודה של הבגדים, הם יותר זולים, אני לא יודע, זה לא חייב להזיק לחנות. פה הוא אומר, האם מותר לתורה שלילית על איכות ביגוד של ארון מסוימת? לא. מכיוון שדיבור יזיק לחנות. תמיד הוא יזיק לחנות. אבל הוא גם מיטיב לאנשים. לא חייב להיות. או שעומד בשבעת התנאים. מזכיר אותם. ראית בעצמך את הדבר ושמעת מאחרים ואימתת את הדברים. שתיים, אם את בטוחה שנעשה מעשה לא ראוי על פי דין, על פי דין, אולי האיכות לא כל כך טובה, אבל כמו שאמר קודם, זה לא רמייה. שלוש, כבר ניסית להוכיח את המדובר בלשון רכה. אל תגזימי ואל תשמיטי פרטים המשנים את התמונה לרע. נכון, איכות יותר ירוקדה, אבל יותר זול. חמש, היזהרי שלא יגרום נזק למדובר יותר ממה שמגיע לו על פי הלכה. אין לך דרך אחרת לתועלת, העניין בלי לספר את הגנות. אם יש דרך אחרת, זה בשעות, זה לא יודע מה. כוונתך היחידה היא לתועלת ולא משנאה או מכל סיבה שהיא. הקיצור, כמו כל הלכות לשון הרע, האיסור הוא פשוט, ההיתר הוא מסובך. כן? אני הייתי על זה. חידה. בשוק יש שניים עם דוכנים של תפוחים. תפוחים, תפוחים טובים. תקחו את התפוחים שלי. התפוחים הכי טובים. אומר השני, זה תפוחים טובים זה? סתם. הוא משקר, זה זבל. התפוחים שלי, תסתכלו, תסתכלו. אומר השני, זה חוכמה התפוחים שלו? נכון, הם יותר טובים. אבל הם עולים פי שלוש מהתפוחים שלי, אז מה זה שווה התפוחים שלו? אז מה שווה? רבים משמיצים, מלכלכים אחד את השני. אנשים מסתכלים, מסתכלים, זה משתכנע, זה משתכנע, זה משתכנע. בסוף מתברר שזה שני אחים של אותו עסק, וזה אותם התפוחים. האם זה לשון הרע לתועלת? טוב, נשאר עוד טיפה זמן. אדם ששימש כרב וביצע מעשים מגונים, משתחרר עכשיו מהכלא, כיצד לנהוג וכן מה לגבי הספרים שלו. בית, רב שבית משפט גזר עליו שהוא ביצע מעשים מגונים ויש לכנותו רשע כסימן למד דלת בחושן משפט, אבל יש לו תלמידים שלומדים תורה, גמרה וקצות ויראת שמיים, איך להתייחס? הרי יש לו הרבה זכויות. ג' בשני המקרים, א', אפשר לומר אדם נמדד לפי רובו, ד',
ובאם יחזור, יחזרו בתשובה. זה כבר שאלה כבדה של לשון הרע. מילא הביגוד של הבחורה. נתחיל מהסוף. אם הוא עשה תשובה, הכל נמחק. כמעט. כלומר, מי שעשה עבירה ועשה תשובה, מקבלים אותו, אבל לא באותה עבודה. גזבר גנב כסף. הוא לא יהיה גזבר. זה קוראים לזה תשובה של פרק זה בורר. כי בהתחלת פרק זה בורר, הגמרא מדברת על זה. אלא אם כן מצא מציאה של מיליון שקל והחזיר. אבל לא לשוחד, יש שוחד. אלא אם כן הוציא מתחת ידו בהמה ששווה המון כסף, אז מחזירים אותו. אז אם יש אדם עשה מעשים מגונים עם נשים, אז הוא יכול להיות בהרבה מקצועות, ללמד, גמרא וכולו, אבל לא יכול לטפל בנשים. אלא אם כן הוא הוכיח, קשה להוכיח, שהוא כבר לא בבוס הזה. איך אפשר להוכיח את הבוס? אלא אם כן נשלח אישה שתעשה את עצמה ותנסה להכשיל אותו ונראה אם הוא ייפול בפח או לא. זה משחקים אסורים, זה קשה מאוד לדעת אם הוא עשה תשובה או לא. ובכלל, איך אפשר לדעת שהוא עשה תשובה? לא, זה לא בעיה. הוא צריך, כיוון שכולם יודעים מזה, להודיע קבל עם ועדה, חטאתי, פשעתי, אני נבלה, אני מרושע, אני מתבייש, אני אפצה, כל מה שגרמתי נזקים וזה וזה. זה נקרא לעשות תשובה. אבל לא מספיק לעשות תשובה, הוא לא עושה יותר. במיוחד, לגבי הנקודה הראשונה, צריך לדעת, מי שעושה דברים כאלה, הרבה פעמים, זה מחלה, או יצר הרע, לא משנה. לא יוצאים מזה. הוא מועד לעולם, עד לרוב. אדם, הוא התעסק בילדים, בילדות, או ילדים, פדופיל, וצוער, יוצא מבית הסוער, הוא שוב עושה. לא תמיד, הרבה פעמים. בארצות הברית, אדם כזה חוזר הביתה, חייבים לשים שלט ענק. פה גר פדופיל, כדי שאנשים יזהרו ממנו. מה עושה פדופיל יהודי? עולה לארץ. הבנתם? אמרו, ארץ ישראל, גן עדן לפדופיל. אחד שאל אותי אתמול. אדם הוא כזה, ישב את השור, יצא מבית השור, בא לגור אצלנו ביישוב. האם יש שני שוטרים ביישוב? יודיע להם? כן. ולאנשים? כן. כל מי שיש לו ילדים מועדים, יודיע. זה לשון הרע ותועלת. היה בן אדם שעשה את זה. לימד ילדות. אדם כזה נראה צדיק. והוא עשה דברים כאלה. אמרתי להורים, עכשיו אתם עודים למשטרה. מיד, מיד עודים למשטרה. לא, הוא מצטער, הוא לא עושה יותר. ולא, אמרתי, תודיעו למשטרה. לא, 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 לא. אחרי 10 שנים התברר שהוא המשיך. אז הם כבר הודיעו למשטרה. אז בינתיים, הוא עשה נזקים. ישב בבית הסוהר, חזר מבית הסוהר. האם הוא יכול לגור? חקרתי. אמרו לי, הוא לוקח תרופה, זריקה, מתמדת, והוא לא יכול לעשות את זה יותר. אמרתי, אתה יכול לגור פה. באו הבנות שנפגעו, אמרו לי, אם הוא גר פה, אנחנו עוזבות. זה לא מעניין יותר שום דבר. אתה עוזב, עזב. לכן, לעשות תשובה בזה, זה לא דבר פשוט.
כן, מישהו רוצה לשאול? אני אומר, תמיד אפשר לעשות תשובה, אין דבר כזה, רק זה קשה מאוד, ביד, איך הוא יוכיח לנו שהוא עשה תשובה? אז הבאתי דוגמה, יגיד, אני נבלה, אני זה, אני זה, בבקשה, מנשים, לא לפנות אליי, לא לדבר איתי, אני זבל, וכו' וכו'. ככה כתוב בדרך ברמב״ם, דרכם של בעלי תשובה, אפשר לדבר ברמב״ם, ללכות דעות. והלכות תשובה, דרכם של בעלי תשובה, להיות ענבים וזה, וכל החיים לומר, אני זבל. ככה צרבה תשובה, לא כמו היום, המראה ברב המשלה, יש בעל תשובה, עשה תשובה, נותן הרצאות ומטיף מוצר לכולם. זה לא נקרא בעל תשובה. בעל תשובה הוא שבור ורצוץ וכן הלאה. אז יכול להיות. שאפשר להאמין לו. אני כבר לא זוכר את זה. שומר דרכם של בעלי תשובה להיות סמרטוטים. פרק רביעי, פרק שלישי. אני ממנה אותך מחפש. ואם אתה לא מצליח, תדעו, הוא לא יודע ללמוד. כתוב. לומר שמי שלא יודע ללמוד זה לשון הרע, אבל זה לתועלת. טוב, קיצור, תיאורטית אפשר לעשות תשובה, אבל אנחנו מאוד ספקנים, במיוחד זה תשובה של פרק זה בורר. אז מה, איך הוא יוכיח? שאישה באה אליו והוא לא עשה כלום? וכי קודם לכל אנשים הוא עשה? בכלל כל האנשים האלה אני לא מבין אותם. הן לא יודעות שאסור לנעוף? הן לא יודעות שאסור לנעוף? איך אפשר ליפול בבלופים כאלה? שהוא קדוש, הוא טהור, הוא מלאך, על ידי שינעפו בו, הכל יסתדר. זה בפרק ב'. הלכה ד', מדרכי התשובה להיות השב, צועק תמיד לפני השם, בבכי ותחנונים, ועושה צדקה כפי כוחו, הוא מתרחק הרבה מן הדבר שחטא, הוא משנה שמו, כלומר אני אחר, ואני אותו האיש שעשה אותן המעשים, הוא משנה מעשיו כולן לטובה על דרך ישרה, וגולה ממקומו, שגלות מחפרת עוון, ושגורמת לו להיכנע, להיות ענב ושפל רוח. אז לא נדבר אחד עשה עבירה קטנה, הפיל למישהו את הקפה על הבגד. זה דברים נוראים ואיומים, איך אפשר? ואיך נשים נופלות בפח? כי הוא מרמה אותם באמונות תפלות. כשהרב צביטה הוא שמע את הסיפור הזה, הוא אמר שאת הספר שכתבתי, נר ראשון לילה, צריך להדפיס 2,000 עותקים ולמכור במחיר עלות, כדי לרפא אנשים באמונות תפלות. זה אמונות תפלות הדבר הזה, מה. טוב, עכשיו, מה עם הספרים שלו? אסור ללמוד מפי רב שנוהג בו. האם מותר ללמוד ספרים של רב שנוהג בו? הדברים הגונים, הוא כתב דברים הגונים. אומר המהר"ל, שכחתי איפה, נתיב התורה פרק י"ד, כן, כי הבעיה, ללמוד מרב שנו הגון זה ההשפעה האישית שלו, אבל הספר, מה אכפת לי הספר? הרי מותר ללמוד דברים טובים, לא יודע של מי, אריסטו, עם הרבה דבר יפה, הרמב״ם, פירושו על אבות, יפה אמר אריסטוטלס, כי זה לא ההשפעה האישית של האדם, זה הספר. זה ספר שהוא כתב אחר. ספרים שהוא כתב כשעדיין היה הגון, אין בעיה. יוחנן כהן גדול נעשה צדוקי בגיל 80, אז זה מבטל כל הקורבנות? לא, זה לא מבטל למפת. לכן לכאורה ספרים שהוא כתב לפני כן אפשר,
וגם אחר כך. אבל... אי אפשר לדעת מה הוא כתב. מה? מה שהוא כתב. לא, אמרתי גם אחר כך. כי אני לא בקשר עם האדם, אלא עם הספר. אבל יש מקום לגזור. לומר, מה, מה... חסרים ספרים. מפוצץ פה ספרים. אין איפה לשים ספרים. כל יום אני מביא ספרים, שם על הבימה, כולם רוצים לקנות, למה לא קונים? אין מקום בבית, אין מקום. אז הם במשבר כל בוקר, זה טוב, בעלי תשובה, משבר וזה. כן, מה, מי יכולת לשאול? אסור ללמוד ספרי פילוסופיה, כי זה מלא כפירה. אבל אם הרמב״ם אומר לי ככה, מר אריסטו, מותר לי לקרוא. כי אם הרמב״ם מביא, זה לא כפירה. אבל אנחנו מדברים על ספרים שאין בהם כפירה. אלא הבעיה זה הקשר האישי. אבל אין לי קשר אישי, אני רק קורא בספר. אבל יש מקום לומר, כיוון שיש כל כך הרבה ספרים, אתה קורא את הספר, זה יכול להתפרש כמחזק ידי עוברי עבירה, מה שנקרא בלועזית מתן לגיטימציה עם הספר הזה. לכן יותר טוב לשים כל הספרים האלה בגניסה בסדר. כן. אבל למה זה לא כמו ספר התורה שכתבו מין? נכון. מצד הכותב? נכון, ספר התורה שכתבו מין יישרף. למה? כי הוא נותן כבוד למין. כן, אבל עכשיו... זה נאמר רק על מין ולא כל דבר, יכול להיות שזה נותן לו כבוד, זה מה שאמרנו קודם, זה לגיטימציה. עכשיו משהו אני מאוד, התלמידים שלו, התלמידים שלו זה בעיה גדולה מאוד, כי התלמידים חייבים לו הרבה, הוא לא הרס את כולם. מה, איך יתייחס אליו התלמיד? ביחס מורכב. יש לו הכרה טובה, ויחד עם זה הוא יודע שלא היה בסדר כל זה. מורכב. הרי אפילו לא תתאהב מצרים, כי גר היית בארצו, הכנסת אורחים. אבל מרשעים רשעים, אבל אבל. לסיום, גמרא, מועד קטן ט"ז באב. היה רב אחד ששמועתו רעה, כלומר חוטא עם נשים, מאוד התלבטו אם להחרים אותו או לא. אם לא נחרים אותו, חילול השם, אנשים יגידו מה זה פה, הרב הזה וזה, והם לומדים אצלו, הוא נותן שיעורים, נחרים אותו, מי ייתן לנו שיעורים? כי הוא היה הרב של כל הרבנים. איזה טרגדיה. התלבטו מאוד. הגיע רב בר חנה מארץ ישראל. אולי אתה יודע מה אומר על זה רב יוחנן? מה התשובה לשאלה שלו? שלנו? הוא אמר, אין שאלה בכלל. אמר רב יוחנן, אם הרב דומה למלאך השם סבא, כי תורה... כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם סבא אותו. אם הרב דומה למלאך השם צבאות, ילמדו תורה מפיו, אם לא מלאך השם צבאות, לא ילמדו תורה מפיו. אסור ללמוד. החרימו אותו. ראש המחרימים, התלמיד הכי מבוגר, רבי יהודה, רבי יהודה, היה חולה על ערש דווי. טוב, באו לבקר, גם הוא בא. כשראה אותו רבי יהודה, חייך. אמר לו אותו רב, שאנחנו מכירים את שמו, לא רק שהחרמת אותי, אלא אתה לועג לי? לא, אני לא לועג. אלא עוד מעט אני עולה לשמיים, אוכל לומר שלא נשאתי פנים גם לך. גם לרב שלו הוא לא נשא פנים. הוא יחרים אותו. והוא מת. אחרי שהוא מת, הוא בא לתלמידים האחרים, פחות גדולים. הוא מת, תתירו לי. אבל אנחנו לא יודעים מה היה. הוא עשה חרב, אבל עכשיו הוא לא פה. אנחנו לא יכולים.
נמצא לארץ ישראל, יש שם רבנים גדולים, יודעים מה לעשות. לא מכירים. הגיע לארץ ישראל, פנה לרבי יהודה הנשיא. אמר רבי הנשיא לרבי עמי, אין לי זמן, תטפל בזה. רבי עמי, לא יודע. דנו. הגיע תלמיד חכם אחד. שלום אליכם. לא ראינו אותך, לא זוכר כמה, 20 שנה, אמר אותו רב, מה אתם דנים על זה? אין מה לדון. שפחתו של הרבי החרימה בן אדם, וכל החכמים נהגו בזה חרם. וחברינו יהודה מבבל החרים, ואתם תבטלו את החרם? אמרו לו, אנחנו לא יכולים לתת את החרם. יצא בוכה, בא, לא דבורה, איך קוראים לזה? דבור, עקץ אותו שם, במקום אחר, והוא מת. יש אלרגיה לפעמים, עקיצת דבור זה לא פשוט. זה הסיפור, אחר כך יש סיפור, קברו אותו, רצו לקבור אותו במערה של חסידים. נחש עשה, טוב. מערה של דיינים נכנסו. למה הנחש לא? כי הייתה לו מעלה אחת. מה שהוא חטא, הוא לא עשה את זה בפומבי וחסות צחות. הוא עשה בסתר. בסתר מותר? לא, אבל פחות חילול השם. אז אם עשה בסתר, איך הייתה שמועה? אין בסתר, הכל נודע. זה הסיפור של הרב הזה במסכת מועד קטן. סיפור נורא. אל תעשו מזה הצגה בסניף. בתשעה באב אולי אפשר הצגה בסניף. הבנו את העיקרון. עד כאן היום.